תפתחו, באנו לחלץ אתכם. הם צעקו לדלתות הנעולות של הממדים באותה שמחת תורה שחורה. אבל החבר'ה בפנים פחדו לפתוח. ככה מספר מנחם שיצא יחד עם אחיינו איטיאל ואחיו אלחנן קלמנזון השם יקום דמו, כדי לחלץ את תושבי בארי. נו, אנחנו יהודים, ישראלים, היה עכשיו חול המועד, הושענא רבה, שמחת תורה. אבל הדלת לא נפתחה. תדברו עוד, שנשמע שאתם ישראלים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. רק שצעקנו שמע ישראל, מנחם מספר, נפתחה הדלת. מה הופך את שמע ישראל שמופיע אצלנו בפרשה לסיסמה היהודית שפתחה את דלתות הממדים ופותחת לנו את דלתות הלב? אנחנו בתחילת ספר דברים שהוא הנאום האחרון של משה לפני שהוא עוזב את עם ישראל ושולח אותם לצלוח את שארית ההיסטוריה בלעדיו. הנאום יהיה מחולק לכמה חלקים. מאחורינו הנאום ההיסטורי שבו משה עושה מעין תקציר הפרקים הקודמים. בעוד כמה פרקים יגיע החלק העיקרי של ספר דברים שהוא נאום המצוות, שבו משה מפרט, מרחיב ומוסיף מצוות רבות. אבל עוד לפני כן משה מקדיש 6 פרקים לנאום האמונה. הרב זקס זצ"ל מעלה נקודה יפה. אם עד כה רוב התורה עסקה בשאלות המה והאיך, מה המצוות שצריך לעשות, איך צריך לעשות אותם, למשה, המנהיג והמחנך הגדול ביותר של עם ישראל בכל הזמנים, חשוב להניח תשתית עמוקה יותר, והיא שאלת הלמה. תתחילו בלמה! לא זאת, אתם מבינים מה אני... משה יודע שכשהוא ימות ועם ישראל ייכנס לארץ, הכל הולך להשתנות. במדבר, כשאדם קם בבוקר, מרביץ איזה זמן, הולך אחרי עמוד הענן, רואה כל יום את המשכן, במציאות כזו, האמונה מובנת מאליה. אבל מה יקרה אם הוא יקום בנחלה שלו, בבית האבן שלו, ולא יראה ניסים גלויים בכל יום? אם תשתית האמונה תפעם בכם, אומר משה, אם עמוק בפנים, תדעו למה השאר יבוא מאליו. את השיעור הזה שמעביר אותנו משה, אנחנו מזכירים לפחות פעמיים ביום. הוא אמנם שזור לכל אורך ספר דברים, אבל מה שקרוי נאום האמונה מתחיל אצלנו בפרשה עם שמע ישראל, ומסתיים בפרשה הבאה עם והיה עם שמוע. בהכוונת חז"ל ובגלגולי ההיסטוריה, פסוק אחד הפך לסיסמה יהודית. פסוק שהוא לבד שיעור מזוקק באמונה, פסוק שנדמה שמקפל בתוכו הכל. משה אומר, תקשיבו טוב עם ישראל, השם הוא האלוקים שלנו, והשם הוא אחד. הוא האחד, הוא מאחד את הכל, הוא מסובב את הכל. כל היקום סביבכם, מהעלה שנפל בשלכת ועד לטלסקופ ששלחתם לחלל. כל הפרי-היסטוריה, ההיסטוריה שהייתה ושעוד תהיה, כל ההתרסקויות שלנו, הנסיקות שלנו, כל הירידות, העליות, הכל בעצם אחד. את הסיסמה הזו זועק רבי עקיבא בנשמתו האחרונה. את הסיסמה הזו זעקו אבותיי מתוך תאי הגזים. את הסיסמה הזו צעק חברי לכיתה, רועי קליין, לפני שקפץ על רימון כדי להציל את החיילים שלו. את הסיסמה הזו צעק כוח קלמנזון כדי שיפתחו לו את דלתות הממדים בעוטף, ואת הסיסמה הזו לוחש כל אבא לילדים לפני שהם הולכים לישון. מה ישראל אדוני אלוהינו אחד. שמע ישראל, זה הלמה שלנו.